אחת מהם היא איריס חיים, שבנה יותם. שהשתתפה בדיון. כן, שבנה יותם חטוף בעזה. איריס, שלום איריס. איריס, בוקר טוב. בוקר טוב. ספרי לנו מה היה. יש כבר. לכם עוד אורחת. או, מה שמה של הגברת? לא צפינו את זה. פוצ'קה. Okay. אז איריס ופוצ'קה חיים. בוקר טוב לשתיכן. בוקר טוב לשתיכן. ספרי לי מה... בוקר טוב, בוקר טוב. ספרי לי על החוויה שלך מהמפגש אתמול של המשפחות עם הקבינט. חוויה מאוד מאוד קשה. אני חייבת להגיד שאני באמת לא ישנתי כל הלילה, וזה אחד הלילות הראשונים שלא ישנתי. אני מאלה שכן מצליחים לישון, למרות מה שקרה לי ולנו. אבל אתמול באמת עברנו חוויה. אני הייתי שם עם הבן שלי, עם תובל, הבן הגדול שלי, באנו לשמוע, באנו לקבל תשובות, לשאול שאלות, ובעצם הרגשנו שהגענו להפגנה, לעוד הפגנה של משפחות החטופים שצועקות, תביאו לי אותם עכשיו, תביאו לי אותם עכשיו. אני יצאתי מזועזעת ברמות שאני באמת, קשה לי להגיד אותם. הדבר שהכי, הכי היה לי קשה, היו כמה דברים מאוד מאוד קשים. הדבר אחד זה שאיך שהתחיל המפגש הזה, התחילו עדויות של אנשים שחזרו מהשבי, בלי להכין אותנו. זאת אומרת, אני לא הגעתי לשמוע עדויות עכשיו, אני נמנעת מזה, יש לי שם ילד. אני במשך 60 יום משתדלת, ככל יכולתי, לשמור על עצמי, לשמור על הנפש שלי, ואתם ראיינתם את הפסיכולוגית שהייתה לפניי, אז אני רגע מתחברת למה שהיא אמרה. אני מציירת לעצמי את סיפור החטיפה של הבן שלי, כפי שאני מחליטה לצייר אותו, ואף אחד לא יכול להכניס לי לראש שום דבר שאני לא מעוניינת לשמוע. ופה בעצם כפו עליי בכוח להגיע למשהו שלא תכננתי להגיע. אני תכננתי לבוא עם קבינט מלחמה לשמוע מה שיש להם להגיד, ובמקום זה קיבלתי עשרות עדויות של אנשים חטופים, שאני כמובן מכבדת כל אחד ואחד, וצר לי על מה שהם עוברים, וכנראה שגם הבן שלי עובר חלק מהדברים האלה, או אם לא את הכל, אבל זה לא מה שבאתי לשמוע, וזה ריסק אותי. קודם כל, זה ריסק אותי. זה ריסק אותי ואת הבן שלי. כן, סליחה. איריס, אבל נתנו לך גם להביע את עמדתך? כלומר, ברגע ששמעת את העדויות, ורצית להגיד, תפסיקו, תעצרו, או רצית להשמיע קול אחר, נתנו לך את המקום הזה? לא ניתן היה להשמיע שם שום קול. קודם כל, זה היה מאורגן, זה לא היה מאורגן. זה לא היה מאורגן בכלל המפגש הזה. זה היה פשוט בלגן אחד שלם. כל אחד שחטף את המיקרופון דיבר, מי שישב קדימה, המיקרופון הגיע אליו, מי שישב אחורה, פשוט הקול שלנו לא נשמע. גם אם קמנו וניסינו, ואני גם, וגם אני ועוד אנשים בודדים, שניסינו להביע איזשהו קול של משהו אחר, לא רק האשמות, לא רק צעקות, לא עוד הפגנת כוח נגד הקבינט, הקול הזה לא נשמע, להפך. פשוט מי ששמע מילה טובה על המדינה, סתם לנו את הפה. היינו קבוצה מאוד מאוד קטנה, אפילו לא קבוצה, אני גם לא מכירה את האנשים, אני אומרת, כמעט אף אחד מכל המשפחות האלה. אנחנו נמנעים מלהגיע למטה החטופים, אנחנו לא משייכים ל... ארגון הזה שהחליט שהוא מייצג אותנו, אני לא בחרתי בו, אבל היו כן קולות, שאני קוראת להם הקולות השפויים, הקולות המתונים, הקולות שמעניינים לקבל באמת תשובה. לא באו להשמיע, באו רגע לשמוע. ופשוט סתימת פיות מצד המשפחות, לא מצד הקבינט, המשפחות הכוחניות, האלימות, שאלו אותנו, למה באתם לפה? באנו לשמוע, לא באנו לשמוע אתכם, באנו לשמוע את הקבינט. אתכם כבר שמענו מספיק. ולדעתך, לתחושה שלך... ובשלב אני הלכתי. כן, ואיריס, בתחושה שלך, זה היה משהו שקרה באופן ספונטני, מכורח הנסיבות, או שאולי היה שם איזושהי הכוונה מבחוץ? חד משמעית, אני בטוחה, אני ראיתי בעיניים שלי בכניסה למפגש, שולחן עגול, עם מישהו שהוא לא קשור למשפחות, והוא כן קשור למטה החטופים, שממש יושב עם אנשים ומתדרך אותם תדריך מסודר. לא הקשבתי מה הם מדברים, אבל זה היה לי ברור שיש שם ממש תדריך. זה לא פעם ראשונה, אגב, שאני מתקלת בזה, כי כשאני נתבקשתי להתראיין דרך מטה החטופים, נתנו לי דפי מסרים להקריא, פשוט דחפו לי בכוח. דף מסרים שאני אמורה להקריא אותו, וכשאמרתי שאני לא מעוניינת... מה היה בדף הזה?
דפי מסרים, בעבר, לא, היום אני כבר לא... לא, אבל מה הופיע בדפי המסרים האלה? דפי המסרים מאופיינים קודם כל ברגשות מאוד עזים. לא ישנתי כל הלילה, כי זה היה למשל בכניסה לעזה, בכניסה הקרקעית, ביקשו ממני להגיד שלא ישנתי כל הלילה, ושאני מאוד מוטרדת מהדבר הזה, כי זה מסכן את הבן שלי. אבל אני לעומת זאת לא חשבתי ככה, אז לא הסכמתי להקריא את הדף מסרים הזה. ומאותו זמן, כשהבנתי שאם אני מקושרת למטה החטופים, משפחות החטופים, אני מתבקשת לדבר באיזשהו קול שהוא לא קול שהוא אמיתי עבורי, אז אני התנתקתי מהמקום הזה, ואני כיום לא חוברת לשם ולא לא נמצאת בתוך האג'נדה הזאת. אבל בהחלט לשאלכם... מה את חושבת סדר הגודל של המשפחות שהקול שלך יותר קרוב לעמדתן? מן הסתם מספר לא יהיה מדויק, אבל לדעתך. חצי מהמשפחות שהקול הזה לא נשמע. אני אתמול גיליתי עוד כמה משפחות, אנשים מתקשרים אליי ואומרים לי, אנחנו שומעים אותך, אנחנו מזדהים ממה שאת אומרת, אבל יש עלינו לחץ להשמיע את הקול אחר, ואנחנו נכנעים ללחץ הזה. מי מפעיל את הלחץ? ומי יכול לומר לך מה לומר או מה לא לומר, או למישהו אחר? לי אף אחד לא יכול להגיד מה לומר, אבל אני חושבת שיש פה ניצול של חולשה מאוד קשה, שאני גם בין האנשים, עוד פעם, אני מרשה לעצמי לדבר היום, כי אני... הבן שלי נמצא בעזה, אני לא באה להגיד משהו שנראה לי או שמרגיש לי. אני שם. אני מכריחה את עצמי לחשוב בחיובי ולסמוך על המדינה שעושה היום הכל למען האזרחים ולמען הבן שלי, כן? אבל יש אנשים שהם לא מצליחים להיות בנקודה הזאת, והחולשה שלהם והסבל הוא כל כך עמוק שנורא קל לתמרן אותם, to manipulate them. זה מאוד קל לתמרן אנשים שנמצאים בסבל ובחולשה כל כך קשה, ולדחוף להם מסרים אלימים, פוגעניים ומפלגים. תגידי, עד כמה המסרים האלה לתחושתך עשויים אולי אפילו לפגוע בתהליך של שחרור החטופים בהם גם הבן שלך, או שאולי לא? אני חושבת שחמאס שומע את הקולות האלה. הם לא מטומטמים, את זה כבר הבנו. את זה שהם מקושרים לכל דבר שקורה פה בארץ, הם קוראים הכל ושומעים הכל, זה אנחנו יודעים, נכון? כן. וכשיש בינינו סכסוך ופילוג וצעקות על הממשלה, הם מנצלים את זה. זה מה שהיה קודם. זה לא קרה בגלל הפילוג שלנו בעם, אבל זה לא עוזר לנו. איריס. ואני חושבת שככל שהקולות של נגד הממשלה, ותביאו את כולם ביחד עכשיו, לא משנה מה, לא משנה איך, לא משנה איזה מחיר, לא משנה מה יהיה, אני רוצה לראות את הילד שלי עכשיו, גם אני רוצה לראות את הילד שלי עכשיו, אני רוצה לראות אותו כבר לפני 60 ימים. איריס. אבל עדיין יש לנו איזושהי אחריות מסוימת, גם לנו, גם למשפחות. אנחנו לא מנותקים פה מהמדינה. זה מה שגם נורא נורא כואב לי. יש לי חברות שילדים שלהם בצבא נלחמים בתוך עזה. אני אומרת, למה לי יש רשות לצעוק ולהם אין רשות? למה שהם יקריבו את הילדים שלהם? על מה? על זה שאני אחרי זה הולכת וצועקת שעכשיו, עכשיו, עכשיו, לא משנה כמה חיילים יהרגו שם, תביאו לי את הילד, זה הורג אותי. איריס, אני רוצה ממש, כי אנחנו רואים לאורך כל השיחה איתך תמונות של יותם. ספרי לנו קצת על יותם ועל הנסיבות שבהם הוא נחטף, אם אפשר. בטח. יותם הוא תושב קיבוץ כפר עזה. גר בקיבוץ, הוא מוזיקאי, הוא בחור רווק, בן 28, אוהב מאוד ספורט, בעלי חיים. התגורר בקיבוץ כי הוא עבד קרוב לשם, אנחנו גם גרים בעוטף, במושב שדה ניצן, וביום ביום בשביל לאוקטובר, התוכנית שלו הייתה לנסוע להופיע בלהקה, הוא מופיע עם להקה בשם פרס אפור, מוזמנים להסתכל בספוטיפיי פרס אפור, להקת רוק כבד, מטל, הוא מטליסט, בחור מאוד רגיש, עם נשמה מאוד מורכבת, ובאותו יום הוא היה אמור לנסוע להופיע. ופשוט זה מה שקרה, הוא לא נסע כל הטילים, ואחרי זה המחבלים שפרצו לו לבית. במשך כמה שעות הוא היה נצור בתוך הממד, כשמחבלים יורים לו על הבית, יורים לו על החדר, הוא כותב לנו כל רגע וכל רגע, הוא בקשר איתנו בכל הזמן הזה, וכותב לנו שהוא נחנק, שהורים לו על החדר, ששורפים לו את הבית, שהוא מפחד שלא יהיה לו אוויר לנשום,
ושהוא מבקש עזרה, מתחנן לעזרה, אנחנו לא מצליחים כמובן לעזור לו. אף אחד לא מצליח לעזור שם בשכונה הקטנה הזאת, שכונת הדור צעיר שנשרפה. וב-10:44 אנחנו יודעים שהוא ניתק איתו הקשר, לא ידענו מה קורה איתו במשך שלושה שבועות. בשלושה שבועות לא ידענו כלום. אני עוד חשבתי שהוא בממד כמה ימים. ורק אחרי שלושה שבועות בעצם קיבלנו את העדכון שהוא כביכול חי וחטוף בעזה. איריס, אנחנו מאוד מאוד מתרגשים איתך ומאוד מאוד נרגשים מהשיחה איתך. את אישה מאוד מאוד מרשימה, והעוצמה שלך והכוח שלך והרגישות שלך עוברים בצורה מאוד מאוד מרשימה ומשמעותית. אנחנו שולחים לך באמת מכל המערכת פה, ביקשו ממני לומר לך באוזן גם, ביקשו ממני לומר שכל המערכת פה מחבקת אותך ומעריצה אותך. ואנחנו מתפללים, איתך מתפללים, גם. ממש, מתפללים לראות את יותם בזרועותייך שוב. ובאמת, אני רוצה עוד מילה אחת בקשה, להגיד, בקשה. באמת, אני לא באה משום מחנה לאומי, ואני לא הצבעתי לממשלה הזאת, ובאמת, באתי מעולמות שונים לגמרי, אבל אני פשוט מאוד מאוד מוטרדת מהשיח עכשיו, לא עברו חודשיים, ו... עוד פעם אנחנו חוזרים להפגנות בקפלן, ככה זה נראה לי. זה לא עוזר לאף אחד, זה לא עוזר לנו כעם, זה לא עוזר לבן שלי, זה לא עוזר לאף ילד שם שנמצא. ובבקשה שכל אחד תיקח אחריות על ההתנהגות שלו ועל המילים שהוא מוציא מהפה, זה מה שאני מבקשת. איריס, את... נשארים עם המסר הזה, כן. שלך. באמת, המון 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 תודה לך. מעריכים את תעצומות הנפש ששיתפת אותנו, גם בתחושות וגם במה שעבר עלייך אתמול. תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה. יום טוב, בוקר טוב. תודה.